צהריים טובים, תודה רבה למארגנים שזמינו אותנו היום. ההרצאה היום, שיפתח קיבל את המייל בבקשה להצטרף לכנס, אז היינו בדיוק באיזה ישיבה לקידום מאמרים על ממצאים שלנו והדוח הסופי, ולאור זה שאנחנו קצת חסרי ביטחון בבית שני, בחרנו להציג כמה ממצאים שבדיוק קידמנו לפרסום. ההרצאה תעסוק במספר ממצאים מתקופות שונות בבית השני, בניסיון ללמוד מהם על החברה בתקופה הזאת. אז לפני שאנחנו מתחילים בכלל לנסות לפרש ממצאים, אני כן רוצה לקחת רגע לנשום בזהירות ולדעת שנכון שמסוכן לפרש ממצא קטן ולהביא השלכות על האנשים, חברה ומנהג, אבל אנחנו חושבים שכשיש ממצא ספציפי בתוך קונטקסט ארכיאולוגי באמת טוב, מותר לנסות ולתת פרשנות שכזאת על החברה, על המנהגים, על שינוי, התפתחויות וכדומה. אז ההרצאה תעסוק בתקופות ההלניסטיות, הקדומה והמאוחרת יותר, התקופה החשמונאית, כלי אבן ורעפים, ובתקופה הרומית הקדומה במקוואות בחניון גבעתי. אתם יכולים לראות את המיקום של חניון גבעתי במדרון המערבי של עיר דוד. אנחנו בעצם המשלחת החמישית באתר, לא השנייה, והסימני שאלה זה עד מתי תמשיך החפירה, זו שאלה גדולה. הממצאים היום שאני אביא מתמקדים בשני שטחים עיקריים, אבל אתם תראו שהם יוצאים גם משאר השטחים באתר. שטח 10, שמי שראה זה השטח שפרסמנו ממנו את הבית הברזלי שנחרב ב-586, וגם מבנה הלניסטי קדום מאוד גדול, ושטח 70 שתכף אני אדבר עליו בהרחבה ותבינו למה הוא בעצם נפתח לחפירה. אבל לפני כן, כדי שנבין את הרצף היישובי, רצינו להתחיל דווקא מהתקופה הלניסטית הקדומה, ולהראות שבחניון גבעתי יש מספר מבנים, היום אפילו, אני חושבת זה עובד, היום אפילו אנחנו יודעים שפה יש לנו עוד מבנה נוסף מהתקופה הזאת. רגע, אני אחזור למיקום. זה המיקום, את רואה שאנחנו רואים את המדרון המערבי בעצם של עיר דוד. מה, חניון גבעתי? סליחה, חשבתי שזה משהו שהוא ברור לכולם, אבל רואי... רגע. עשינו את זה פה, כל החפירה הזאת זה חניון גבעתי. בסדר? אז בתקופה ההלניסטית הקדומה יש לנו מספר מבנים יפים וגדולים, ואם אני כבר מראה את זה, אני אתן לנו מקרה מבחן קטן להראות את הקושי באמת של לפרש ממצא, וזה יוצא מהמבנה הראשי שלנו בתקופה ההלניסטית הקדומה מאותו שטח 10, ותראו מה שיוצא מתוך המבנה עצמו. המוטיבים הם מוטיבים הלניסטיים ברורים, ואז השאלה היא באמת מי ישב, מי אכלס את הבית הזה? זה יהודים, זה יהודים שמאמצים מוטיב הלניסטי, זה אולי בכלל אוכלוסייה זרה, וזה שאלה שלנו, אין תשובה עליה כרגע. כל המבנים שהראיתי בתוכנית מקודם של ההלניסטית הקדומה מכוסים על ידי מה שפרשו החופרים לפנינו, דורון בן עמי ויאנה צ'חנוביץ', כחקרה. החקרה מורכבת מ... החקרה מורכבת מבחינתה ממגדל, ומבנה קיר מסיבי פה, וכמובן שפחי החלקלקה שהם פרשו. אנחנו התבקשנו להבהיר יותר את החקרה דווקא לנושא תיירותי, והורדנו את הקיר הרומי המאוחר של הווילה הרומי המאוחרת, ומהר מאוד נתגלו הבעיות, מאחר וראינו שבחלק הצפוני מה שהם פרשו כמגדל וקיר, הם לא מחוברים ארכיטקטונית, וביניהם יש מילוי מהמאה התשיעית לפני הספירה וקירות ברזליים.
גם מהצד השני של הקיר המסיבי יש מילואים ברזליים, ובשביל לפתור את ה... לנסות לענות על הבעיות האלה, פתחנו שטח צפוני מזרחי יותר, שטח 70 שהראיתי מקודם, לנסות ולאתר את המשך הקירות. החלקלקה, בעבודה של הילה, פורשה בשתי שכבות, השכבה הקדומה יותר לאנטיוכוס השביעי, שנות ה-20-30 של המאה השנייה, ושכבה מאוחרת יותר. כאשר פתחנו את שטח 70, שנמצא בצד הצפון-מזרחי, פתחנו שם 12 ריבועי חפירה, מיד שהסרנו את קירות הווילה הרומית, נחשפו מילואים מסיביים של התקופה החשמונאית הקדומה יותר, מילואים בגובה של לפחות 5 מטרים בכל הריבועים שחפרנו, טונה של אדמה, כולם בהשתחוות של שכבות, דומה למה שהילה מצא, כל פעם זה שכבה אחרת, פעם של אבנים גדולות, פעם חצצים, שכבות שרופות, מה שמאחד את כולם חוץ מהמראה, מה שמאחד עם השכבות של החלקלקה כביכול, זה הקרמיקה הברורה של התקופה החשמונאית היותר קדומה, ומה שיותר מתארך לנו זה העבודה של דונלד על האמפורות והמטבעות, אבל הקרמיקה עם הנרות הצבותים הקטנים, הקערות הפתוחות, השטוחות עם השפה מקופלת פנימה, הקערות עגולות, הקנקנים הידועים, קרמיקה שגם אנחנו למדנו כבר לזהות ולתארך יפה מאוד. השפחים האלה, כמו שאמרתי, נמצאים בכל הריבועים שפתחנו, והם נמצאים גם כמעט בכל השטחים בגבעתי. אתם יכולים לראות ריבוע נוסף, יש תקיר של הווילה הרומית ותחתיו כל השפחים. השפחים נשפחים מהמקום הגבוה באתר לכיוון הסלע, הסלע הם החשוף כנראה באותה תקופה. והוא גם נשפח בכיוונים שונים, והכי חשוב להסביר שהוא לא נשפח כנגד איזשהו קיר ביצור כלשהו. אז כמו שניסיתי אולי לרמוז, אנחנו כנראה חושבים שלא מדובר בחלקלקה, מה שהוצג על ידי החופרים לפנינו, ואנחנו רואים פה טונות של שפחים שכנראה נוקו מאזור עיר דוד, האופל, ונשפחו באזור המדרון המערבי של עיר דוד, על מה המטרה נדון בפעמים אחרות, אבל לדעתנו, לאור זה שזה נוכח בכל האתר, זה, אי אפשר לפרש את זה כחלקלקה, אלא שפחים. דורון ויאנה במאמר יפה שלהם כתבו על הפערים מצטמצמים, ואני חושבת שעכשיו, לאור הכמות שפחים שאנחנו רואים, הפערים מתרחבים קצת מאחר, והם כתבו הפערים מצטמצמים, כי אנחנו לא מכירים הרבה את הארכיטקטורה החשמונאית בעיר דוד. מדברים על החומה הראשונה, על הקולומבריום, על עוד כל מיני קירות, והמבנה שהם מצאו, 4001, אבל באמת, עם כל הידע שלנו על התקופה החשמונאית, הקרמיקה, התרבות החומרית, מה שאנחנו יודעים מהטקסטים ההיסטוריים, שהם גם לא כאלה רבים, מבחינה ארכיטקטונית, אנחנו לא יודעים הרבה בעיר דוד. ואני חושבת שהכמות שפחים שנמצאת עכשיו בגבעתי, מעידה על עיר כזאת משגשגת וענפה, שאנחנו לא כל כך יודעים איפה היא נמצאת. אז עכשיו לעיקר של ההרצאה, אנחנו רוצים להציג שני ממצאים מתוך השפחים האלה, שכמו שהסברתי, הם מתוארכים מאוד יפה לתחילת ימי החשמונאים. ומתוך השפחים האלה יצאו שני ממצאים שגם אנחנו ידענו להגיד שהם לא ברורים בתוך התקופה הזאת. הראשון זה קערות האבן, שהילה מפרסמת לנו את זה. היא פרסמה לאחרונה בחידושים האחרון את הכלים של דורון ויאנה, את כלי האבן של דורון ויאנה. לפני כן אני רוצה להעביר, יש לנו שני מכלולים באתר, יש של ההלניסטי הקדום, שזה כלי אבן שידועים במחקר מאבן קשה דווקא וטיפה צהבבה, וייחסו את זה למוצרי יוקרה דווקא. ובשפחים שלנו יוצאים כלי אבן מאבן רכה, מהקירטון,
כלי אבן שדומים מאוד לתעשייה שתגיע אחר כך בתקופה הרומית הקדומה, של קערות גבוהות, עמוקות, עם שפה שהולכת ומתחדדת. הם עשו בבסיס איזשהו חריטה כדי ליצור מין תחושה של בסיס. ראו לציין גם את הכלי עם הכתובת שפרסמה אסתר אשל. השוני הגדול מהכלי אבן שאנחנו מכירים אחר כך בתקופה הרומית הקדומה, כל ארכיאולוג שמוצא את זה ישר יודע באיזה תקופה הוא נמצא, שזה הגימור. כאן הכלים חלקים לגמרי, מוחלקים בצורה מאוד יפה, בשונה מהכלים של הרומית הקדום, שאנחנו רואים שם את סימני המפסלת, את סימני הסיטוט בעצם על הכלים. ואני חושבת שמה שאנחנו רואים פה זה עדות ראשונה לשימוש כלי אבן, שיכולים להעיד על התחלה, על ניצנים של דיני תומעה ותארה. נכון, אני אזכיר גם הלל פה, בגבעה המערבית ישנו מכלול שפרסם רוני רייך, שגם הם אמרו כבר בזמנו שזה מהתקופה החשמונאית, והציעו שזה ניצנים של אותה תעשייה של כלי אבן לכלי תארה. אצלהם זה מאבן קשה לדעתי, ומאוד שונה משלנו. אבל אין ספק שצריך לחשוב עכשיו על מחשבה שהזהות היהודית והשימוש בדיני תארה התחילו כבר בראשית ימי החשמונאים, וזה אולי קצת בניגוד למחקרים של האחרונה ודיונים שיש לאחרונה, שדווקא אומרים שהזהות היהודית היא רק בסוף ימי החשמונאים ובצורה יותר מאוחרת. אז זה הממצא הראשון שזיהינו בתוך השפחים הללו. והממצא הבא שבעיניי הרבה יותר מעניין, זה דווקא רעפים. אני זוכרת את יובל גדות, שגם הרבה הבנה בבית שני זה כמונו, אבל ברגע שיצא רעף בשפחים, הוא אמר, מה עושה לי רעף רומי בשפחים חשמונאים? ורעף זה לא כמו מטבע שיכול לחדור כאלה שפחים. ולאט לאט התאספו השברים, הגענו בסביבות 16 שברים, אתמול בחפירה מצאנו עוד שבר, ואנחנו מאמינים שיש גם לדורון ויאנה שברים, אנחנו לא יודעים. בעצם זו העדות הראשונה לשימוש ברעפים באזורנו, עד באזור דרום הלבנט, בוא נגיד ככה. ידוע על שימוש ברעפים כבר ביוון במאה השביעית לפני הספירה, אבל זה אף פעם לא חודר לאזורנו. הנראות שלהם מאוד דומה לשברים של התקופה הרומית המאוחרת. אני אגיד למי שלא יודע, שימוש ברעפים זה בתקופה הרומית המאוחרת, מגיע על ידי הלגיונות הרומים לארץ, וכשמוצאים את זה בחפירה זה מאוד ברור. הם מאוד דומים לשברים האלה של הרעפים המאוחרים, רק שאנחנו מדברים על כמה מאות לפני, שברים מלבניים קצת דקים עם השפה שעולה למעלה. כנראה שבארץ זה לא היה בשימוש בגלל הבדלים של אקלים ובגלל השימוש בבתים אצלנו בגגות לפעילות של היום-יום. ואז נשאלת השאלה, מה עושים השברי רעפים האלה בשפחים החשמונאיים? מהבדיקות שלקחנו לפטרוגרפיה, אפשר היה לראות שהם מתוצרת מוצא, זאת אומרת תוצרת מקומית עם קוורץ מהחוף וקש. זה מתכונת מאוד שונה מהרעפים הרומים המאוחרים, וגם מהשימוש בחרסים באותה תקופה. זה מאוד דומה, זה מאוד דומה לאיך שנראו הרעפים באמת באזור יוון. וזה מעלה שאלה, אז מי ייצר אותם? ברור שזה ייצור מקומי, אבל צריך להביא לזה איש מקצוע שמבין, וגם מי האנשים שרוצים להביא ולהשתמש ברעפים במבנה שלהם. האם זה הסלבקים, האם זה לחקרה שנמצאת איפשהו, האם זה לבית של עמידים, לא ברור לנו מי באמת רוצה להשתמש בזה, וגם כמות השברים, אפשר להניח שלא מדובר על מבנה ענק או על ששמו רעפים על גג שלם, אולי זה איזה מרפסת קטנה או משהו כזה, זאת אומרת שזה יותר עניין של נראות ולא פונקציה, אולי.
אבל בכל מקרה אנחנו יכולים לראות פה שני ממצאים שמגיעים מקונטקסט מאוד מתוארך, שמלמדים אותנו על רב גוניות בעיר ועל שוני מאוד גדול ביניהם. אם אנחנו מדברים על ממצא של כלי אבן, שכל מי שרואה את זה אומר ברור שזה יהודים, או שאנחנו מדברים על רעפים שמגיעים על ידי גורם זר ולא ברור איך הם הגיעו לאותה התקופה, אז אנחנו יכולים לראות פה שוני מאוד גדול בין הממצאים ופרשנות שונה ביניהם, וגם קושי עדיין להבין אותם תמיד. ומכאן אני ממשיכה, סליחה שנייה, לתקופה הרומית הקדומה בחניון גבעתי. וכמו שלפניי דיברו על המקוואות בכל יישוב יהודי, אז גם אצלנו כמובן זה קיים. יש לנו כנראה 12 מקוואות, כולם למעט אחד, חפורים ובנויים בתוך המילואים החשמונאים בעיקר. לרוב אנחנו מכירים מקוואות שהם חצובים, אז אצלנו התופעה היא שונה. זה המקווה היחיד שהיה חצוב, חפרה אותו קטלין קניון, ואפשר לראות בחתך את המדרגות, זה הוסב אחר כך לבור מים בתקופה הביזנטית. אז כמו שאמרתי, הם כולם חפורים, בנויים מאותו הטיפוס, אותו הנראות, ממש נראים העתק אחד של השני, גם במידות, בטיח, במדרגות, בהכל. ובנוסף יש לנו גם מקווה קטן או מתקן קטן, איך שהחוקרים של מקוואות ירצו לקרוא לו, שהיה ברור גם לנו שזה לא ניתן לטבילת אדם. אשר גרוסברג, אני חושבת בקרח האחרון של הרובע, כתב על זה שהוא מציע שזה אולי לנטילת ידיים או הטבלת כלים, ושזה אמור להיות בכניסה של בית או באזור אכילה של הבית. בכל מקרה הוא גם היחיד שיושב לנו בכיוון שונה, שאני תכף אראה לכם, וזה כנראה בגלל איפה שהוא ממוקם בבית. וזה התפרוסת של המקוואות בחניון גבעתי. את הצד המערבי, הקירות השחורים, חפרו דורון ויאנה, בצד המערבי יותר של אתר, שהוא שם הסלע יותר עמוק, זה אזור הגיא בעצם, המדרון שיורד, ולכן יש להם השתמרות הרבה יותר גדולה של הקירות, שתראו שהצד שאנחנו חפרנו, ההשתמרות של הממצא של הבתים הוא מאוד דל, ובעצם מזהים את זה רק בזכות המקוואות כמעט. והם פירשו את בחפירה שלהם את כל האזור הזה כמבנה מונומנטלי אחד, בעל קומפלקס טהרה, ונתנו לזה פרשנות מאוד זהירה, גם הם סייגו את עצמם שזה אולי ארמון הלני המלכה. בעקבות החפירות שלנו בצד המזרחי וההימצאות של עוד מקוואות וגם מקווה 2 שחפר אלי שוקרון ולא פורסם עדיין, אפשר לראות שיש תפרוסת רחבה של המקוואות באתר והתפוצה שלהם, וזה הביא אותנו למסקנה שלאו דווקא צריך לפרש את העניין כמבנה מונומנטלי, אלא לראות אותם שהמקוואות בעצם מסמנים מיקום של בתים פרטיים, בדומה למה שאני חושבת שראינו גם בהרצאות הקודמות. ומדובר על צריכה פרטית ולא משהו ציבורי או משהו מונומנטלי, מבנה אחד גדול. המעניין לראות פה זה את התכנון. קודם כל ניתן לראות תכנון עירוני מובהק לדעתנו, שימו לב שיש פה בנייה בציר מסוים, דרום מערב, צפון מזרח, שהולך עם הציר של תעלת הניקוז ואולי הרחוב המדורג שלא נמצא בחפירות, אבל זה אותו הציר. הם שומרים בעצם על הציר. עכשיו, מעניין לראות שכל המקוואות של דורון ויאנה בצד המערבי, הכניסה למקווה הוא ממערב והטבילה במזרח, ואילו אצלנו הכניסה למקווה היא ממזרח והטבילה במערב. זה מעיד על איזשהו תכנון ראשוני של כל המבנים והמתקנים מראש. כמובן שהמבנים מלווים כמעט כולם בבורות מים, מתקני מים לאדם. חלק מהמקוואות, יש כאן כמה שהם עם קירות משותפים ביניהם. את הדבר הזה גם, אם אנחנו ממקמים על ראש הגבעה את החפירה של אילת מזר, אפשר לראות שגם שם נשמר הציר הזה שאנחנו רואים. אצלה יש טיפוסים הרבה יותר רבים במקוואות, כי לדעתי זה קשור אולי לזה שהכל חצוב בסלע.
בשונה ממה שאצלנו. כנראה שהבנייה גרמה להם לבנות את אותו הטיפוס ואת הכיוונים והתכנון. לסיכום של כל זה, אנחנו רוצים להציע שבהחלט מדובר בבנייה פרטית, שימוש פרטי, זה מעיד על תפוצת הנוהג של בכל בית יש מקווה, זה גם יכול טיפה, כל אלה שפירשו בעיקר בחפירות הרובע את המקוואות למגזר מסוים, כמו הכהנים, אני חושבת שזה מראה שזה לא קשור למגזר, זה נוהג בירושלים. ולסיכום, ניסינו להציג פה מספר ממצאים מתקופות שונות בבית שני, שיכולים בצורה קטנה אבל יפה ללמד אותנו על החברה ועל ההתפתחויות והשינויים באותה התקופה, לאור ממצא שהוא מתוארך טוב ארכיאולוגית בחפירות. תודה רבה. תודה לאפרת בוצר על ההרצאה המאוד מעניינת. יש ודאי שאלות, ואנחנו בסוף המושב נקצה זמן לשאלות. אני גם מעריך את העובדה שעמדת יפה בלוח הזמנים, ואפילו אותרת